הייתה במרוקו, בעיר טנג'יר. שימו לב, סיפור אולי שאתם הרבה מכירים. סוליקה הצדקת. אחים יקרים, השכן של הגוי ראה אותה, בקיצור המילים שלנו נדלק עליה, רצה אותה, והלך לאבא ואמר לה, אני רוצה שהיא תתאסלם. אמר לה, אבא שמרחם עלינו, שגידלנו אותה ביראת שמיים, אתה רוצה להרוס לנו את החיים? בקיצור, מפה לשם מה שהיה, את אותה ילדה החביאו אותה, שלא יחפשו אותה באיזה בתים של אחד מהחברים, החביאו אותה. המוסלמי הזה לא ויתר. הלך וחיפש, הלך למשטר, עשה קומבינות, עניינים שיביאו אותה פה ושם, רק פה ושם, עד שלוש. אמר ככה, אני רוצה 40, היא פה תוך כמה שעות, אם היא לא פה, אני לוקח את האמא. בקיצור, לקחו את האמא. סוליקה צדקת שמה שלקחו את האמא ומתחבאת, לא להתקרב לגוי הזה. מצאו אותה ואמרו לה, גברת, כדאי לך להתאסלם, ניתן לך את כל העולם. אנחנו נחתן אותך מהמלך, את תהיי נסיכה, את תהיי מלכה, יהיה לך כסף, יהיה לך כבוד, יהיה לך עולמות, כל העולם יהיה לפנייך. לא יחסר לך כלום בעולם. ניתן לך הכל, רק תסתכלי מה אכפת לך. תוותרי. הביאו לרבנים שידברו איתה, עד כדי כך. לא! הלכה למלך. אמר לה המלך, אני אתן לך את החיים שלי. את תהיי נסיכה, תהיי הסלב של העולם, כל העולם יכיר אותך, יהיה לך כבוד, מכוניות, עולמות. לא מוכנה. אני נולדתי יהודיה ואני אמות יהודיה. מסרה נפש. מוריי ורבותיי, המלך אמר לה גם שהוא תמיד מיטה משונה. תראו איזה מיטה היא מתה. אומר לה המלך, אנחנו ניתן לך מיטה הכי משונה בעולם, שלא היה אולי דבר כזה בקום העולם. אמר לה, מה אתה אומר? אני אמות. מוריי ורבותיי, הייתה מוכנה למות למען השם. לקחו סוס, בזנב של הסוס קשרו אותה לחוט. אמר, אנחנו נגרור אותך בכל רחבת העיר, כל העולם יראה את הביזיון שלך. ברגע האחרון, בואי תתאסלמי, בואי. אמר, אני מוכנה למות גם במוות משונה למען הבורא יתברך. אני מוכן ללכת עם השם עד הסוף, אני לא מפחדת. אני לא מפחדת מהבורא, אני אלך עם הבורא. מה, אני ארוס את החיים שלי, אני אמכור את הדת שלי בשביל כסף, בשביל כבוד, בשביל איזה שופוני? מה פתאום, חס ושלום, אני עם הבורא עד הסוף. אני עם הבורא עד הסוף. אחים יקרים, קשרו אותה לסוס, ומבקשים ממנה כמנהג המוסלמים, בקשה אחרונה לפני המוות. מה הבקשה שלך, גברת אחרונה? את תוכל להביא לאבא שלך רכב חדש, תסדרי את המשפחה בבית, תני להם כסף לכל החיים, את עוזבת את הילדים, תשדרי את המשפחה. לא. אני רוצה רק סיכות ביטחון. סיכות ביטחון אבות, והכי גדולות שיש בשוק, זה מה שאני מבקשת, אבל כמה שיותר. אין בעיה, קיבלת. אמרו, מה זה שנה נורמלית זאת. סיכות ביטחון? כן. הביאו לה סיכות ביטחון. אחים יקרים, הביאו לה סיכות ביטחון, מתחילים לגרור את הסוס, הסוס מתחיל עליו וגוררים אותה בכל רחבי העיר. אחרי כמה דקות היא צועקת, אדוני, פרש, תעצור. מה לא, מה קרה? שנייה אחת. מה לא, מה קרה? החצאית שלי עולה. אני לא רוצה שיגרו את גופי. אני רוצה להישאר בצניעות. אז מה את רוצה לעשות? לקחה את הסיכות והתחילה להכניס בתוך הבשר שלה ביחד עם הסמלה עצמה, שאם יגררו אותה לא יעלה לה החצאית שלה. אחר כך עוד פעם, לא הספיק מרוב הגרירות והיא מסכנה כבר קרויה, חבולה בכל גופה. עוד פעם, עצור, פרש, מה קרה? החצאית שלי. עוד פעם הדקה את הבשר שלה עימה. היא העדיפה למות במסירות נפש למען עם ישראל, למען היהדות, למען השם יתברך, וזכתה שבלי תורה במסירות נפש שלה כל הרבה אנשים היו טסים מיוחד לשם לקברה של הצדקת הזאת לקבל ישועה גדולה. תראו לאן מסירות נפש יוכל להוביל.